מה אתה אומר על רונה מיכאלי, חברה שלנו האלפה, רונה נונה? מספר אחת. איפה היא? רונה נונה. היא מאוד, מאוד סימפטית. היא מדהימה. אולי נעלה אותה על הקו. היא לא פעם מפרגנת. וואלה, נכון. בוא נעלה אותה. נכון, רגע. שלום לאחת והיחידה, רונה נונה מיכאלי, שלום. ערב טוב, עוז היקר. איזה כיף. והסדרנים האלופים. אורים שמח, נונה. מה שלומך? שמח. רונה, מה שלומך? זה אבישי פה באולפן, מה קורה, אלופה? ערב טוב, אבישי, איציק שם טוב ואופר רכניק. כן, אנחנו כולנו אוהבים אותך, מעריכים אותך, את והתוכנית המדהימה והאיכותית שיש לך אצלנו כאן ברדיו, עושה המון דברים טובים. מפרגנת ומפרגנת כל הזמן. נכון. נכון. אני משתדלת להעביר תכנים איכותיים לקהל, ואציין שאני זכיתי עוד בזכותך להיות בקדמת הבמה. איזה כיף. ויש לנו ערוץ מדהים. נכון. ערוץ תקשורת מעולה, שבאמת ראוי לשבח. ואופר הטכנאי שלי כמובן. אופר האלוף. לקהל שלי מדהים. מה תשים, אופר? ואתם, אתם אלופים. עכשיו אני חושבת צריך לדבר עליכם יותר. תגידי, מה תשים, אופר? עכשיו הוא פה התחפש לבן סלמן, והוא רוצה לעבור לגור בדובאי. אני קונה את עוזית. לא נראה לי שהקהל... רונה רוצה לבוא איתנו? לאופר והמשפחה היפה שלו. רונה, אנחנו עוברים לדובאי עם עוזית. את רוצה לבוא לדובאי? גם כן, להיות אישה שלישית שלי? רונה. האוסף נשים, אתה בורניק. אני בן סלמן, לא בן... מה אתה מזכיר לי עכשיו שבוע? כן. רונה, אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך פורים שמח, אהובה שלנו. חג שמח וכל הישועות לעם ישראל. אמן. ובהזדמנות זו אני אברך את כל החטופים והחטופות שבלב של כולנו. ואת כל חיילי צה"ל שיחזרו לשלום. אמן. ומי ייתן ויהיו רק שמחות לכל עם ישראל. אמן, אמן. אמן, באמת. תודה רבה לך עוז. באהבה. אתה איש אשכולות, ואתה השראה עבורי ועבור רבים. תודה, איזה כיף. אני מסמיק ומסמיקה ביחד. תודה. תודה, רונה. פורים שמח, ממה. ביי. ביי, ביי.